כמו שאמרנו, המדמה, היצר הרע, שנקרא בדורות שלנו בשם המדמה, כפי שרבנו גילה לנו את זה, הוא פועל בעולם הרגשי שלנו. ויש שלוש אבות נזיקין בעולם הרגשי שלנו. הכוונה לשלוש בחינות רוחניות, רגשיות ונפשיות, שמפילות אותנו, והיצר הרע עובד בפרט על השלוש בחינות האלה. הבחינה הראשונה זה כעס והקפדה, הבחינה השנייה זה פחדים וחרדות, והבחינה השלישית זה עצבות ודיכאונות. תראה, ידוע, וכולנו מרגישים את זה, כולנו חווים את זה, שאנחנו עוברים הצפות רגשיות מאוד מאוד חזקות, ובפרט בשלוש נקודות האלה. הפחדים, הכעסים והעצבות. כאשר היצר הרע מצליח להציף בתוכנו את כל העולם הרגשי הזה, את כל ההצפות הרגשיות העצומות האלה, באותו רגע למעשה האדם כמעט מאבד את השתנותיו. ברגע שיש הצפה רגשית, השכל לא יכול לעבוד, האדם נמצא במצוקה מאוד מאוד גדולה, ואז זה הזמן שהיצר רע יכול ללמד את האדם את התורות הכי הכי גבוהות שלו. שכדאי לנסוע אולי לתאילנד, אולי אפשר, יש כל מיני דברים שמשככי בעיות רגשיות. מכאן מגיע האדם, יכול חלילה להגיע למקומות מאוד מאוד לא טובים.